הייתי הרצאה של סטיבן הוקינג, היה ממש מעניין, הייתי מרותק לכיסא. לא אירוני שהוא הלך לעולמו? אתם יודעים איזה סטיבן הוקינג, כן? לא, אני סטיבן הוקינג, זה היה החיקוי שלי לסטיבן הוקינג, טובע במקלחת. נכון, יש כאלה שמשתינים במקלחת, אני מחרבן. ביקשתי מטרנסג'נדר שישמור על הדברים, אבל אני לא בטוח שהוא זכר. אני חושב שהדבר הכי גיי שעשיתי זה גבר. יש לי חבר, זה 25 שנה, שאמר לי שהוא מאז מעולם היה דו-מיני, הוא החליט עכשיו לספר לי על זה, שהוא רצה בנעורנו להתחבר ללמוד צצה. הייתי פעם אל יווני, אל תראו אותי ככה. ודו-מיני, אגב, מי מכם שהוא פרובנציאלי וחשוב, דו-מיני אומר שהוא גם נמשך לנשים וגם יישרף בגיהנום. יש לי חבר שהבחנו לו מחלת גאוט. גאוט אומר שאסור לו לאכול בשר אדום או לשתות אלכוהול או לבלות איתנו יותר. אני חושב שמכוערות מתגייסות לקרקל, כי נבינו שהדבר היחידי שיהיה מוכן לחדור אליהם זה קליע. יש לי אחיין שהוא רגיש לגלוטן, בעגה המקצועית זה נקרא חולה צליאק, כי זה כבר לא פוליטיקלי קורקט להגיד קוקסינל. החבר הכי טוב שלי בתיכון התאבד, הוא קפץ מהגג של הבניין שלו, כי באותו שבוע גם סבא שלו נפטר וגם ההורים שלו התגרשו, אבל אני חושב שמה שהכי הרג אותו זה המדרכה. הדבר היחידי שצריך כדי לפתוח חניון בתשלום זה פאוץ' וביטחון עצמי. הייתי בפקק כל כך ארוך שלא היה לי יותר מה להוציא מאף. מצלמת הרוורס שלי השתגעה, היא כל הזמן מראה לי ילדים צורכים. פגעתי בילד עם הרכב, יצאתי לבדוק שהוא בסדר, הילד פגע בו די חזק. ירדתי על ההגה ונכנסתי בבית יתומים, שאני יודע, זה נשמע די נורא, אבל להגנתי זה היה בית רגיל כשנכנסתי בו. קראתי כתבה על מישהו שחנק למוות זונה, כי היא סיפרה לו אחרי האקט שבעברה היא הייתה גבר. שאותי זה זעזע, כאילו לא ידעתי שצריך סיבה כדי לחנוק זונה. אשתי אמרה לי שאני לא יודע לקבל ביקורת, אז נתתי לה אגרוף. אשתי חמודה, אבל היא קנתה לי ליום הולדת פליז של קולומביה. מכירים את החברה? קולומביה? ממש טובים בפליזים, חלשים במעברות חלל, אבל ממש טובים בפליזים. פליזים? איי-אוקיי, מעברות חלל. כשהייתי צעיר, וואה, אני מזיע מהבששים. פאק, איכס. כשהייתי צעיר, לימדתי את עצמי כמה אקורדים על הגיטרה כדי להשכיב בנות, וגיליתי שלא צריך לדעת אקורדים כדי להשכיב בחורה עם גיטרה. צריך לכוון לטוב לראש. דודה של אשתי הניחה לילדה מתחת למיטה שקית עם מלח, אתם יודעים, נגד אינטליגנציה. אשתי מצאה גוזל פצוע, והחלטנו שנביא אותו הביתה ונטפל בו עד שהוא יהיה גדול מספיק לתנור. הדבר היחידי שיותר גרוע מילד ג'ינג'י זה תאומים ג'ינג'ים. אבל שלישיית ג'ינג'ים זה אותו דבר כמו תאומים ג'ינג'ים, כי האמא כבר התאבדה. מכירים את זה שכשילד נגיד צועק כזה בסופר ומתפרע, וכשזה לא הילד שלך, אז קצת פחות נעים לך לחבוט עליו סיגריה? אני רוצה להקים להקה עם אשתי והילדה ולקרוא לה אלת בטעויות. פרידריך ניטשה אמר פעם, ללא מוזיקה החיים היו טעות, אבל ניטשה לא שמע מזרחית.
מורידים את הסטטיסטיקות המדהיגות של הטרדות מיניות, you guys, מפסיקים להנשים, אוקיי? עוצרים את המשלוחים בחיים, רוצחים אותם לפני. באשתי יש את הקטע הזה של כל אישה, היא חושבת שאני שם את המזגן קר מדי, אבל יש לי טקטיקה להפסיק את הנדודים שלה, אני אומר, בייבי, תחשבי על זה לטווח הרחוק, מטר קר, מזגן או שקית קרח על העין שלך. אשתי מאירה כל חדר שהיא נכנסת אליו, בזכות זוג הפנסים שסידרתי לה. ראיתי עם אשתי החיים יפים של רוברטו בניני, והיא בכתה כל הסרט כי לא הפסקתי להרביץ לה. אוקיי. אני מפחד מטיסות, למרות שאני יודע שסטטיסטית יותר סביר שאני אאנס ברכב. אני אף פעם לא השתמשתי במשתנה, אני תמיד נכנס לתא רגיל, כאילו, זה קטע פסיכולוגי שלי, שאני חייב כאילו ארבע קירות סביבי כדי להרנן.